שלום לכולם, מה שלומכם? טוב, אז כדי שבאמת לא נבזבז זמן מיותר, אני אנסה לשיעור הבא לתת לכם איזשהו walkthrough שיאפשר להבין איך אנחנו עוברים מוויירפריים ומתחילים לעצב. אז קצת הזכרנו את זה בשיעור הקודם, עכשיו ננסה לעשות את זה קצת באופן יותר מפורט. אז בואו נגיד שיש לכם וויירפריים מוכן. במקרה הזה בחרתי דוגמה של וויירפריים של חנות. אז הכנתי, כמו שאתם רואים, לכל סקשן, פה נגיד, לסקשן הזה הכנתי פריוויו של 5 קולומס. כן? זה אומר שהוספתי ב-Layout Guide, הוספתי בטאב של הקולומס 5 טורים, והרווח ביניהם אמרתי שזה יהיה 24. כמו שאמרתי, אני אוהבת לקפוץ בשמיניות, וככה הרוחב הכללי הוא 1200, ויש לי בפנים הכל מסודר יפה, אז זה באמת אופציה אחת לעשות את זה. אז אם אתם מתכננים מראש ויש לכם כבר וויירפריים, עכשיו אפשר לדייק אותו, שיהיה לנו גריד מאוד מאוד ברור והכל יהיה מסודר, כמו שלמדנו, שזה עושה סדר בעין ולא מעמיס, כי אנחנו כל הזמן מנסים ליצור סדר בעצמנו כדי להבין מה קורה. אז אם יש כבר את הסדר, אני לא צריכה להתעסק בלסדר ולהבין מה אני רואה. אתם עושים, המעצבים עושים את זה בשביל המשתמש. אז במקרה הזה יש לי סקשן ראשון שהוא ה-Hero, שהוא מחולק ל5 טורים, כדי שהאימג' שלי יתפוס 3 והחלק הטקסטואלי יתפוס 2. כמובן זו החלטה עיצובית, זה לא חוק. אחר כך יש לי סקשן של מוצרים, שהוא מחולק, אם אנחנו מסתכלים פה, בואו נקרא לזה products, כן, שמות זה מאוד חשוב, הפריים יהיה home page, ובתוך הפרודקטס יש לנו את הסקשן הזה, שזה categories, נצמצם אותו, ואז יש לנו את הסקשן הזה, שזה featured, בואו נצמצם גם אותו, ואז יש לי כפתור של load more, אוקיי, זה הכפתור, אתם רואים שכל מה שאני לוחצת פה, אני רואה גם פה, ואז יש לי איזשהו, נקרא לזה, באנר או פרומושן. בדרך כלל ככה זה נקרא, פרומושן, ובסוף יש לי פוטר, אוקיי? יופי. אז זה המבנה שלי, וכמו שאתם רואים, לכל אחד סידרתי את הקולומס, כאילו קודם עשיתי את הוויירפריים, אחר כך סידרתי את הקולומס, להזכירכם כאן, כדי שיהיה לי יותר מסודר בעין. אז אם פה נגיד יש 4 מוצרים לפי התכנון שלי, אז אין בעיה שיהיה לי קולומס רק לזה, שזה יהיה, אתם רואים פה זה 4, ופה זה 5. אוקיי, ולמטה עשיתי גם 4, והחלטתי שהאימג' והטקסט יהיו במרחק כמובן 24, שמרתי על המרחקים, אבל שיהיה לזה 4 טורים, זאת אומרת שהתמונה תתפוס חצי והטקסט יתפוס חצי, וגם שיהיה לי שוליים שאני אוכל בעצם, שהטקסט והתמונה לא יהיו דבוקים לי למסגרת, אוקיי? יש פה מסגרת, תכף אנחנו נראה את זה. עכשיו, אחרי שעברנו על הקולומס, אני יכולה ללכת, זה ממש העתק, 1 ל-1. אני יכולה ללכת לפה ולהתחיל לחבות את הקולומס אם הם מפריעים לי. בואו נראה איפה הם. הנה, אפשר לסגור. גם פה אפשר לסגור. גם פה. אתם רואים שהם לא נותנים לי גורף, אז אני צריכה ללכת 1-1 במקרה שלא עשיתי גורף. אפשר לעשות גם גורף, זאת אומרת לעמוד עצמו, ולעקוב אחרי זה אם זה יותר פשוט. אבל גם זאת אפשרות. אז פה אני מחבה כדי שיהיה לי יותר קל לראות את הגרפיקה, כשאני מתחילה להלביש על זה איזושהי אימג'ים ואולי את הטקסטים אני אטפל בהם יותר.
כמו שאתם רואים, וזה חשוב שתלמדו להסתכל, אתם רואים שזה לא ממורכז, נכון? לא ממורכז, רק זה ממורכז. אז בואו נראה מה קורה פה. זה בעצם יושב בתוך אוטו לייאאוט שהוא נקרא טקסט, אבל זה לא ממורכז באליימנט, אז אני יכולה לעבור אחד-אחד. אוקיי, הטקסט הזה עוברת וממרכזת, ופה במקרה הזה אני גם אעשה האג. בכל המקרים אני אעשה האג, למה? כדי שזה יכיל לי את כל הטקסט ולא חלקית. אז קודם כל אני יכולה באופן גורף לבחור את כולם, או דרך פה, או אם אני מוסיפה, לוחצת על קונטרול, אני יכולה לבחור כמה, או אופשנס באפל, ואני עושה אליימנט לכולם בסנטר. כן, זה דברים קטנים שהם יכולים לעזור לכם שהעיצוב יהיה יותר נקי, קולח, מסודר. אוקיי, אז בואו נתחיל. קודם כל אני יכולה להתחיל לשים צבעים. אז אפשר לקחת את הצבעים שלכם מתוך הסטייל גייד, זאת הכוונה, ואז להתחיל להכיל אותם בתוך הצבעוניות. אפשר להתחיל דווקא מאימג'ים, אוקיי? ולהתחיל למקם את האימג'ים. ואז לפי האימג'ים, או אחרי האימג'ים, להתחיל למקם את האלמנטים שלכם לפי הסטייל גייד. אוקיי? אז אם היה לי כפתור, אני אקח פה דווקא משהו שהוא לא קשור. נלך בואו נראה, הנה. אוקיי, אז נגיד במקרה הזה זה קצת כהה, וזה לא כזה משנה, יש לי איזשהו, פה זה לא פה, יש לי בעצם דיזיין סיסטם שהכנתי אותו בפיגמה מייק, אבל אחר כך העתקתי אותו לדיזיין, אוקיי? זה גם לא פה, תכף נחפש, זה בהקשר למפות. הנה יופי. אז יש לי פה איזשהו דיזיין סיסטם שאני הכנתי, או סטייל גייד אפשר להגיד, מה שאתם הכנתם זה סטייל גייד, ואני יכולה לבחור, נגיד, יכולה להעתיק את הכל, שיהיה לי שם, כדי שזה, כן, שיהיה לי ליד, ואז אני בעצם יכולה להתחיל לעצב. אז במקרה הזה זה בהיר, במקרה הזה זה כהה, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל נגיד שאני ארצה, אני מסתכלת על הכפתורים שלי, ונגיד שאני ארצה את הכפתור הזה, להשתמש בו במקום הכפתור Load More, אוקיי? אז אני יכולה ללכת לכפתור Load More, ולהחליף, יש פה Paste to Replace, עם הכפתור השני, אוקיי? אני יכולה להחליט שזה יהיה יותר גדול נגיד, אם זה פתאום נראה לי קטן, ולשחק עם הרוחב. ופה בעצם אנחנו מתחילים כבר עם השמה של הכפתור בתוך התוכן. כמובן את צריך לשנות, במקום Active לכתוב Load More, או בעצם לתת את הקונטקסט, לשפוך קונטקסט. זאת אומרת, אתם רואים שפה המוצרים שלי הם שונים. אני לא משכפלת ואז עושה, אלא גם כשאני מגישה למישהו, אני משתדלת לתת תוכן שונה כדי שזה ירגיש כמה שיותר אמיתי. אז אם בחרתי בכפתור הזה, אני יכולה גם להחליף אותו פה. אוקיי? ואז פה אני משנה את השם. כמובן אפשר לעבוד עם components, אני כרגע לא רוצה לסבך אתכם יותר מדי, אבל גם את זה אני יכולה להראות לכם איך לעשות. בהמשך. יש כמובן וידאוים שכבר אני מדברת על זה. אוקיי, בואו נחליף גם פה. אם אין לכם, ואתם לא יכולים להחליף, אז אפשר לקחת כפתור שכן עשיתם ולשנות, כמו בואו נעשה את זה פה. אז פה נגיד, מה זה היה? זה היה Shop Now ו-Learn More, נכון? אז בואו נשנה פה. Shop Now ו-Learn More. אבל, כמו שראיתם, אנחנו רוצים
ששני הכפתורים לא יהיו באותה היררכיה, כי אחרת יהיה תחרות ביניהם, ואנחנו רוצים שקודם כל אנשים ילחצו על מה שרוצים שילחצו, okay? שקודם כל במקרה הזה יקנו, אחר כך ילמדו, ולכן זה הכפתור הראשי שלי, וזה הכפתור השניוני, primary, secondary, ולכן הוא גם יכול לקבל את הצבע, כאילו צבע בולט יותר, וזה צבע פחות בולט. אל תתבלבלו בין הצבעים שהם primary ו-secondary, כי הסקנדרי הרבה פעמים משתמש לצביעת כפתורים, והפריימרי משתמש לטקסט או לדברים, לרקע, דברים כאלה. אז מה אנחנו עושים פה? אנחנו יכולים פה בעצם לשנות משחור ללבן, אבל אז לא רואים את זה. אז בואו נוסיף לזה פס, שחור, וניתן לזה כיתוב שחור. זהו. אז פחות או יותר יש לנו את זה, אחר כך אנחנו יכולים ככה כאילו מתחילים מזום אאוט, ואז נכנסים פנימה לתוך הדיטלס. ככל שהווייר פריים שלכם יהיה יותר מאורגן ומסודר, עם אוטו לאאוט, פה אם אני מוסיפה עכשיו עוד אחד, במקרה הזה אני הגדרתי שהרוחב הוא הג, אז הוא בעצם יוסיף ויצופף, בואו נראה, או שאני בעצם יכולה להחליט שכל אלה יש להם fixed size, אוקיי? פה אני מגדירה את זה כפיל, אני רוצה שזה יהיה fixed. אז זה לא יקרה שזה יצטמצם. אז אני לוקחת את כולם, אני יכולה גם לבחור את כולם. אני לוחצת Enter, ואז זה בוחר לי את כולם. יכולים לראות את זה פה, אוקיי? אם אני עומדת על זה, זה בוחר לי את כל האוטו לאאוט. אם אני עושה Enter, הוא בוחר לי את השכבות שבפנים, זה מאוד עוזר. אז במקרה הזה, במקום לעשות פיל, אני יכולה fixed, אוקיי? ועכשיו אם אני אוסיף עוד אחד, רואים? הרוחב נשמר, וזה פשוט העריך את האוטו לאאוט. אז זה אני חוזרת, ואני אחזור עוד הרבה פעמים, ואני אומר, ככל שהווייר פריים שלכם יהיה מסודר יותר, ככה יהיה לכם יותר קל להכיל את הגרפיקה בתוך הווייר פריים, בתוך השלד. אז בואו נמשיך. אני רוצה כבר לקבל איזושהי תחושה כזאת של אתר אמיתי. אז אני רוצה לחפש אימג' שיחליף את זה. ואז אני יכולה ללכת למשל לחפש בפלאגינס את Unsplash, דיברנו על זה, שזה פלאגין של תמונות בחינם, ולעשות חיפוש שופינג. אוקיי, ובא לי דווקא משהו שיהיה עם רקע לבן לגמרי, כדי שזה יראה כזה צף ומודרני. בואו נראה. נגיד זה, כרגע. אוקיי? אז במקרה הזה, עדיין יש לי מסגרת ויש לי הכל. מי שיש לו AI, בואו נראה אם יש פה remove, או edit. לא, אז כשאני עומדת על זה, בעצם, אם אין לכם את ה-remove background, אפשר לעשות את זה במקום אחר, ואפשר להשאיר את זה ככה. ועוד טריק שאני אלמד אתכם, כרגע אתם רואים שיש לי רווח פה, רווח פה, רווח פה ורווח פה. הדבר הזה הוא מוגדר. הוא מוגדר, זה בעצם, הנה, אני עומדת על החלק הזה, ואני רואה שבאמת יש לי פה 70, פה 70, פה 120, פה 120, כמו שהגדרתי בתוך האוטו לאאוט הראשוני. אז גם את זה אני יכולה לראות פה, 120, 70, ואם אני רוצה שנגיד התמונה הזאת תתפוס את כל הגובה, אז יכול להיות שאני אבטל את הגובה, את הרווח, אוקיי? אני אעשה 0, אז אפשר גם להגדיל את זה. אוקיי, ממש עד הסוף.
אני כרגע לוחצת על Shift כדי לשמור על פרופורציות, אבל אפשר גם לעשות את זה. לוחצים על האות K ומושכים. אוקיי? יופי. וכרגע יש לזה פינות, אז אני יכולה גם לבטל את הפינות. שוב, זה כל מיני צורות עבודה שהן יכולות לעזור וללמד איך חושבים על החלת העיצוב בתוך ה-wireframe. זה טקסט מיותר, אני לא צריכה אותו, אני זורקת, ואני יכולה אפילו לקחת את האוטו-לאyout הזה, ולתת לאוטו-לאyout עצמו בפיל צבע כזה, אוקיי? ואז זה ממש מרגיש כאילו היא צפה. אוקיי? אז יכול להיות שעכשיו החלק הזה שלי, שזה בעצם כל הפריים, לא יהיה אפור, אלא יהיה לבן. זה נגיד דוגמה. כמובן שאפשר לעשות את זה הרבה יותר יפה, הרבה יותר מעניין, מותאם לצבעים שלכם וכו' וכו' וכו'. עכשיו, באותו אופן אני מחליפה Shop by Category ואת ה-Featured Products. אז בואו נחפש רגע, נגיד Electronics. ואם אני מחפשת במקרה הזה קטגוריה, אז אני לא רוצה שיהיה לי תמונה נורא נורא מורכבת, אלא משהו יחסית נקי, כי זה גם קטן. הנה, נגיד זה. אז כרגע זה הגיע לי, עדיף לבחור כאלה שהם בלי חותמת, לצורך ההדגמה זה פחות משנה. אז בואו נעשה את זה אחרת. בואו נעמוד על זה. אתם רואים כרגע שאנחנו הולכים לפיל. בפיל אני אעשה שזה יהיה image, ואז כשאני לוחצת על זה, זה מחליף לי ממש בתוך זה. יש לי עיגול פה, שיכול להיות שהעיגול הזה, אני לא יודעת כמה צריך אותו, אני כרגע אוותר עליו. אז בואו נעשה את זה באופן גורף. אני אעיפה את העיגול. כמובן גם כשאתם עושים, אז רוב התכנון הוא ה-wireframe. איפה אתם רוצים כל דבר, למה אתם רוצים אותו. המבנה הוא מאוד מאוד חשוב. אחר כך שאתם מכניסים את התוכן, אז כבר התוכן זה באמת בחירת הסטייל. ויש לכם כבר את הבסיס של הסטייל, מזה שעשיתם את הסטייל גייד ואת המודבורד, אז זה לא להתחיל מאפס, אוקיי? אז בואו נעמוד על כולם, אני לוחצת על קונטרול ושיפט, סליחה. קונטרול ושיפט בוחר לי יותר מאלמנט אחד, לוחצת. כשאני הולכת לפיל, אני מחליפה את זה לאימג'ים, אוקיי? ואז אני יכולה לעמוד על אימג', ללכת ל-Unsplash, מה זה היה הקטגוריה הזאת? אלקטרוניקס. לא, זה לא אלקטרוניקס, זה fashion. זה היה חסר לי פה אחד, בואו נעשה בוקס. אוקיי. אז יש לנו, אני עומדת על זה, ואז אני אחפש פה בוקס. הבחירה היא מאוד מאוד חשובה, כי אם אני הולכת על דברים שהם, נגיד, הנה, בחרתי נגיד את זה ברקע ורוד, אז אם אני אבחר משהו נורא עמוס כזה, גם בקטן לא יראו את זה, וגם זה לא לגמרי מתאים לסגנון הזה. אז גם זה חוכמה. אז בואו נראה מה יכול להתאים. למשל, יכול להיות שמשהו כזה מתאים, דווקא בגלל שהוא נקי, אבל אולי נצטרך לעשות לו איזשהו קרופין. בואו נחפש עוד משהו. נגיד כזה, אולי. זה יכול לעבוד. יאללה, fashion. אתם יכולים להריץ מהר את החלק הזה. fashion. אולי. בואו נראה. יכול להיות שדווקא לא בן אדם, כי יש לנו אובייקטים בכל... אז פתאום בן אדם זה יהיה מוזר. אז אולי אפילו נלך על נעליים נגיד. מה אתם אומרים? או משהו כזה. בואו נראה. אז אתם רואים בראות, שכחתי לדבר בלשון נקבה,
שבמקרה הזה הוא מיקם לי את זה לא כל כך טוב. יכול להיות שאם אני לוחצת פעמיים ואני מזיזה את זה, זה יתאים יותר. אז זה לא אידיאלי, אבל זה יכול לעבוד. כמובן, כשיש לכם את הצבעים שלכם, יהיה לכם יותר קל לבחור את זה. אני גם אראה לכם בהמשך איך מאלצים את הצבעים להיות. בואו נחפש, רגע, אני אחפש shoes, אוקיי? כי אני החלטתי שאני הולכת על סגנון של אובייקטים. אז אפילו אפשר לקחת, נגיד, את זה. יכול להיות מקסים. הנה, אבל זה עוד פעם עשה לי ככה, כי לא סימנתי. אז אני אעמוד על זה, ואז, טק, יופי. מעולה. וכן הלאה וכן הלאה. במקרה הזה, אז אני ספציפית, באמת אין לי פה אימג', ויכול להיות שזה מזמין אותי לשים דווקא אובייקט שהוא נקי, שהוא בלי רקע. אז בוא נגיד שזה יהיה headphones. אוקיי. אם אין כזה שהוא בלי רקע, אפשר בקנווה או בזה להוריד את הרקע. בעיקרון גם פה יש ב-Paint Seats. אז אתם רואים שזה אולי headphone isolated. בואו נראה. הנה. אז isolated, או ניקח את זה. תראו כמה זה קטן, כי זה החליף את זה בתוך הפרודקט. בואו נראה אם אני מגדילה מה קורה. אוקיי, אז אני יכולה, שנייה, בואו נעשה את זה מראש גדול, אוקיי? נחליט שזה ריבוע כזה. שוב, זה תכנון מראש. אתם רואים שיש לי גם שוליים שאני רוצה לשמור. אוקיי? ה-X'ים האדומים האלה מאפשרים לי לשמור את השוליים. אז כמו שאתם זוכרים, את הפרודקט אני לא צריכה, תכף נוריד. כרגע זה בצבע רקע, אז אני יכולה פה להפוך את זה לתמונה, ואז כשאני אלחץ, אני אלחץ על זה, אז זה מחליף את זה ככה. את הפרודקט אני יכולה למחוק, וזה נראה כזה ממש צף. אוקיי? עכשיו, אפשר כמובן להכניס הרבה יותר עניין ולשים כותרות הרבה יותר גדולות, מספיק שאתם הולכים על כותרת כזאת, שהיא נגיד אפילו, בואו נראה אם 90 זה יותר מדי, לא. ואם זה 90, אז פה אני רוצה עוד 90, כן, 90 זה טוב. למה זה ככה? בואו נראה. כי כל החלק הזה הוא לא בהאג. הוא כן בהאג? כן בהאג. אוקיי, יש פה איזשהו בלגן. בואו נראה מה קורה. אז יש לי ככה, יש לי קונטיינר כזה, הקונטיינר הזה אני לא רוצה שהוא יהיה בפריים. אוקיי, יופי. עכשיו זה יותר קל. מה זה? פרגרף. אני שוברת את הכל, במקרה שנגיד במקרה הזה עשיתי את ה-wireframe בפיגמה מייק, וכמובן שכמו שאמרתי לכם, זה לצורך ההדגמה, צריך לוודא את הכל בניתי מחדש, כאילו לקחתי את האינספירציה, inspiration מפיגמה מייק, אבל גם זה נותן לי רעיונות איך ההתנהגות, אבל כשהעתקתי את זה לפה, אני בעצם שברתי הכל ובניתי מחדש כדי שזה יעבוד כמו שצריך. אז זה כן חוסך עבודה, כי זה נותן לכם את המבנה, אבל בסוף, כמו שאתם רואים, אנחנו צריכים חלק מהדברים לבנות מחדש. אז עכשיו יש לי פה אוטו לאאוט, נקרא לזה hero text. ובאוטו לאאוט יש לי טייטל, שהוא צריך להיות בסטייל שבחרתם בסטייל גייד שלכם. בואו נגיד שסתם נחליף את זה אנחנו מאוד אוהבים פופינג, לא? פופין, ואפילו נעשה את זה בולד. אוקיי, יכול להיות שצריך להקטין כדי שזה ייכנס. אוקיי, אז כבר זה נראה יותר מעניין. ואולי אני לא רוצה את הכפתור בתכלת, אולי אחר כך אני נכנסת
רזולוציה גדולה, סליחה, בשחור, ואז אני נכנסת לרזולוציה יותר גבוהה, ומתחילה לטפל, אולי אני רוצה את האדום הזה נגיד, אוקיי? אז אתם בעיקרון צריכים להיצמד לסטייל גייד, אבל אם אתם רואים שמשהו עובד לכם יותר טוב, אז תעדכנו אחר כך את הסטייל גייד, הכל טוב. הנה, זה כבר נראה יותר מגניב. ויכול להיות שגם הייתי מוותרת על האפור הזה, אז הייתי לוקחת את זה ומורידה לו את הבקגראונד, ואז היה מאפשר לי לעשות משהו שהוא יותר שמח. אני יכולה עדיין לעשות את זה ברגע שאני מוסיפה, נגיד, אני נותנת לפיל, נגיד צבע, טוב, זה הולך להיות ערבי, אבל זה רק להדגמה, נגיד כחול, אז אפשר לעשות משהו כזה, ואז את האימג' אני יכולה ללכת פה באפירנס, ולראות מה קורה כשאני עושה פילטרים של... אז אף אחד מהם אני לא כל כך אוהבת. אבל בעיקרון אפשר לעשות, נגיד, לאותו אימג' אני יכולה להוסיף רקע מלמעלה, ואת הרקע עצמו אני יכולה, בוא נראה אם זה יעבוד, אני יכולה לתת אותו ב-20%, זה כבר באמת שטיקים, בוא נראה, ולעשות אותו מולטיפליי, בוא נראה איך זה עובד, כן, זה אותו דבר, יוצא פחות או יותר, אנחנו פחות אוהבים את זה, אז עדיף באמת במקרה הזה שהיא תהיה בלי רקע, או פשוט לשמור על האימג' הזה, על הלייאוט הזה, ואז אפשר לשים פה תמונה מאוד צבעונית. אז בואו נחזור אחורה, זה בעיקר הזמנה לשחק. פה דיברנו על זה, עושים אחד אחד, ואז אפשר להיכנס כמה, אולי אני רוצה את המחיר בצבע בולט, אולי אני רוצה את הנקודות האלה בצבע בולט, את הרייטינג, אולי זה בכלל... כל הכרטיסיות האלה, יכול להיות שיש להם אפקט אחר, יכול להיות שאני רוצה שיהיה להם איזשהו אפקט של דרופ שדו, אוקיי? נגיד. גם זה אפשר כל מיני, אפשר לעשות דרופ שדו כזה, אפשר אחר. כל הדברים האלה מופיעים בווידאוים. אוקיי. וכנ"ל פה, וכנ"ל הלייבלים, אתם עשיתם... כזכור לי, עשיתם לייבלים בסטייל גייד, אפשר גם ליישם אותם, להחליף אימג'ים, אז בסופו של דבר, הנקודה החשובה היא שכשיש לכם את המבנה שאתם מרוצים ממנו, שהוא עונה, הוא לא סתם, לא עושים בפיגמה מייק סתם. אתם תצטרכו להסביר למה המבנה הזה, וזה אנחנו גם נדבר, כאילו, כשאתם תראו את הוידאו הזה, זה יהיה כבר אחרי שדיברנו כנראה בפגישות האישיות. אז כל עוד יש לכם הסבר לכל דבר ולמה עושים את זה, אין בעיה להיעזר בפיגמה מייק, ואז לעשות את ההתאמות לפי קהל היעד המיוחד שלכם, עם הדגשים שאתם רוצים לשים. בהצלחה, נתראה בשבוע הבא.